שלום חבר'ה, אני ג'וליאן רביניק, ככה רקע, אני מאמן בריאות, מה שנקרא health coach, ואני גם מתעסק בתזונה קיטוגנית, עוזר לבחירים לשפר משקל, אנרגיה, הרבה דברים, כן? להוריד סטרס. זה לא מה שחשוב. מה שחשוב שאני רוצה להראות לכם משהו שיכול להיות יהיה שימושי לכל מי שמתעסק בפודקאסטים. אז לי יש פודקאסט על תזונה קיטוגנית ובריאות כללית, שהוא בקטגוריית תזונה בדרך כלל נע בין מקום ראשון לחמישי במסווג תזונה בספוטיפיי וגם באפל. ולמרות שאין הרבה אנשים שמשתמשים באפל בארץ, יש המון אנשים שמקשיבים לי בעברית מארצות הברית. והבעיה שלי זה לעשות אדיטינג לפודקאסט. אני מניח שהרבה אנשים פשוט מסתדרים בכוחות עצמם. עכשיו, הבעיה ספציפית שלי, יש לי הרבה מילים פרזיטים, אני אומר דברים באמצע, אני מכניס פאוזות, אני מתחיל לגמגם, ואני באמת לא, כאילו, כמו שאתם כבר שומעים, לא פודקאסטר מדהים ולא שחקן או משהו כזה. ולכן כשאני מקליט משהו, יוצא לי הרבה דברים לא רצויים, ולפעמים אני גם נתקע וחושב והכל. עכשיו, אני בטוח שרוב האנשים שמים את זה כמו שזה, או עושים אדיטינג ידנית, או נותנים את זה לאדיטור מקצועי, שיושב ומתקן את הדברים האלה. עכשיו, יש כלי מדהים, אני לא יודע מי שמכיר או לא, שנקרא Descript. והכלי הזה, הוא בעצם עוזר לעשות אדיטינג, לעשות ממש עריכה של סאונד לפי מילים. זאת אומרת, אני מעלה וידאו, או רק סאונד, או רק קול, ואני פשוט, לפי התמלול, עושה עריכה לתמלול, או תמליל, או בקיצור לטרנסקריפט. וכלי יחיד שהיה עד זה כלי שנקרא Descript. ואני יכול להראות לכם דוגמה של זה, כן? הנה יש לי פה Descript, וסתם אני אפתח איזשהו קובץ פה שיש לי, איזשהו פרויקט. כמו שאתם רואים, יש פה קובץ, כן? ואני אנסה אפילו לנגן את זה. אם הוא ינגן לי, כן, כאילו זה היה במחשב אחר, אז הוא לא ינגן לי את זה. אז אני אחכה עם זה טיפה. אוקיי, אז עכשיו יש לי את זה. אל תסתכלו על איכות, וזה לא משנה. And here's the story. אוקיי? So many people at this point taking... אני יכול לעשות עריכה של הדבר הזה ממש. אם אני רוצה נגיד למשל, יש לי הרבה מילים פרזיטים. כמו שאתם רואים, אני אומר הרבה אני נתקע כזה, אז אני יכול ממש ללכת ולמחוק את המילים האלה מהפודקאסט. וזה מוחק את זה גם מהווידאו. זאת אומרת, זה פשוט מכבד את הסאונד. אני יכול לעשות את זה בצורה ידנית, יכול לעבור דרך פשוט תמליל, או אני יכול ללכת ולחפש, כן, את כל המילים הפרזיטיים. ואני ממש יכול ככה לדייק בזה. אוקיי? אם אני עושה remove filler words, זה ישר מראה לי כל מיני דברים. נגיד, אם אני עושה נתקע, או שאני חוזר על משהו, פה אמרתי weight loss פעמיים, כי לא היה לי מה להגיד, אז הוא ממש מזהה את זה, ואני יכול למחוק את זה. אני מן הסתם בתוכנה הזאת יכול לעשות עוד הרבה דברים, לעשות בירו, להכניס וידאו, אני יכול להוריד פה רקע, כן? אני ממש יכול להכניס פה את הגרין סקרין, וזה ייקח לו קצת זמן, אבל הוא פשוט ימחק לי את כל הרקע, ואני אוכל להכניס משהו במקום, ואני מניח שהרבה דברים עושים את זה. עכשיו, מה שכן חשוב לי פה, זה שאני ממש יכול לעשות עריכה, לפי מה שאני צריך לוודא שאני לא אומר שטויות, שאני, הנה, נתקעתי, שאני לא מפספס כלום, ושאני עושה את זה יותר מקצועי.
עכשיו, הבעיה פה, כלי הזה עובד רק באנגלית. ויש כלי אחר שאנחנו מכירים או לא, לצורך העניין, והכלי הזה נקרא ריברסייד. אני לא יודע מי מכיר או מי לא מכיר, אני מניח שהרבה אנשים מכירים את ריברסייד. וריברסייד, אם אתם לא יודעים, לא מזמן הכניס יכולת לעשות אותו דבר בעברית. זאת אומרת, אני יכול לפתוח וידאו, ויש לי משהו כבר שניסיתי להשתמש בו. הוא מתמלל את הוידאו. אוקיי. אוקיי, זה לא עושה. מה נשמע? בסדר. כמו שאתם רואים, טלוויזיה נראה לי או משהו. זה ממש גם מזהה מילים. עכשיו, זה נותן לי לעשות עריכה של הפודקאסט בעברית, באותה צורה כמו שהראיתי בדיסקריפט. אוקיי? כמו שאתם רואים. אבל, אממה, עד גרסה לא מזמן האחרונה, זה לא נתן לעשות את זה מילה. זאת אומרת, זה מזהה ממש משפט או חלקים, ולא ניתן לשחק עם זה. זאת אומרת, אני יכול, ואגב, אני כן יכול לבנות פה captions, וזה יראה לי captions פה, שזה ממש עוזר, כן? אני יכול להוסיף captions, והנה יש פה גם צורות שונות, אם זה מעניין מישהו, לי זה מאוד מאוד חשוב, אבל, שוב, זה לא הדבר שמעניין אותי כרגע, בואו ננסה לחבר את זה, לא יודע איך לעשות את זה, לא משנה. העניין פה שיש פה יכולת עריכה, אבל היא לא אידיאלית, זאת אומרת, אני לא יכול ללכת ולמחוק מילה, אני חייב ללכת לפי משפטים שלמים, או חלקי משפט, וזה גם לא מזהה מילים פרזיטיים. עכשיו, במקרה, אתמול גיליתי מעכשיו, הריברסייד, ממש מאפדייט אחרון, יודע לזהות מילה, ואני יכול לעשות עריכה של מילה. אבל מה? הוא לא מזהה מילים פרזיטיים. ואתמול החלטתי שאני עושה workflow חדש, ואני רציתי פשוט לשתף את זה, ואני יודע שזה קצת ארוך. אז מה שאני הולך לעשות, כן, אני אראה לכם, כי, ואגב, כן, כאילו, ללכת קצת אחורה, דסקריפט, בטעות שוב גיליתי את זה, הוא יודע עכשיו לעשות דבר הבא, ואני אראה לכם ממש מה אני עושה. אני אעשה פרויקט חדש, אני אקרא אותו, נגיד, ממבה, לא משנה, ואני אוסיף פה קובץ. אוקיי, אני אוסיף את הקובץ הזה, שאני עשיתי לקבוצה שלי, והמטרה שלי זה בעצם לספר על השירות החדש שאני עושה. אוקיי, עכשיו, פה, כמו שאתם מזהים, אני לא יכול לבחור עברית, אין פה עברית. אוקיי? אז אני עושה דן, והוא מתחיל לעשות טרנסקריפשן. עכשיו, עשיתי את זה אתמול בטעות, כי מה שרציתי זה סך הכל לשפר איכות סאונד. יש פה פונקציה שנקראת סטודיו סאונד, שזה משפר איכות בצורה מאוד קלה ובלי להסתבך. ועד לפני זה אני ידעתי וגם ראיתי שהוא לא יודע כאילו לקחת עברית בכלל. אז הוא היה עובר על הכל וסתם נותן ממבו ג'מבו לא קשור באנגלית, אם היינו עושים לזה טרנסקרייבינג. אבל אתמול מה שגיליתי שהוא אגב מזהה את העברית, הוא לא יכול לכתוב בעברית, אז במקום זה הוא נותן את התרגום. שימו לב, הוא נותן את התרגום של הטקסט, ואתמול הוא נתן לי טקסט כמעט מלא של תרגום, שאת הטקסט הזה אני יכול לעשות לו עריכה. זאת אומרת, לפי התרגום, אני יכול לעשות עריכה לעברית, ואני גם יכול להוריד את כל המילים הפרזיטיים, כי הוא כן מזהה אותם. אז תכף הוא יסיים, נשאר פה 3%, ואני אראה לכם מה יצא מהתוכנה. הנה 100%, הוא תכף ייתן טקסט. אוקיי, שימו לב.
מה שהוא נתן פה זה טקסט שאתם כנראה קשור או לא קשור, אבל אם אני אתחיל לנגן את זה, ואני יכול לעשות ככה, אז יש פה את כל הטיימליין והכל, שימו לב לטקסט, זה אומר אלן, good morning, good afternoon, good לה, ואז זה מתחיל לדבר, ואז אלן, בוקר טוב, צהריים טובים, ערב טוב, מה שלא יהיה. היום אני רוצה לספר על תוכנית העבודה האישית, אחד על אחד. יש אנשים שקוראים לזה ליווי, אני לא סובל את המילה הזאת, כי זה... כמו שאתם רואים, זה תרגום די טוב של מה שאני אומר בווידאו שם. עכשיו, למה זה חשוב? חשוב כי אני יכול ממש ללכת ולזהות כמעט בדיוק את המילים שאני אומר, ולעשות אדיטינג של תרגום, והוא ימחק לי את המילים בעברית. זאת אומרת, הוא יוריד את מה שתורגם פה מהעברית. עכשיו, מן הסתם זה לא מדויק, ואני צריך להקשיב לזה, ואולי לדייק טיפה, אבל מה שחשוב לי פה, ומה שמעניין לי פה, שהוא מזהה את כל המילים הפרזיטיים. אז כל פעם שאני אומר, זה אמיתי. ואני יכול למחוק את כל האמים האלה, ואז אני יכול לעשות אקספורט, ואני אראה לכם מה אני הולך לעשות עם הדבר הזה אחרי זה, אוקיי? אז זה קובץ שכבר כמעט סיימתי לעשות לו אדיטינג, ואז חשבתי שאני רוצה לתת לכם מין טיוטוריאל קטן כזה. אז אני אסגור את הפרויקט הזה, ואני אלך חזרה, ואתם תראו שזה אותו קובץ, אבל אני כבר עשיתי לו עריכה ואני לקראת סיום, אז אני ממש אראה לכם מה אני עושה פה. אוקיי, אוקיי, נשאר לי בערך הדבר הזה. עכשיו, המטרה שלי זה להוריד את כל המילים הפרזיטיים מהדבר הזה, לשמור את זה, להכניס את זה לריברסייד ולעשות עריכה של עברית, ושימו לב מה קורה. אוקיי? מעדיף לעשות משהו כזה החל מ3 חודשים, כי לוקח זמן לשנות תרגילים, להגיע להכל, להשריש דברים, אוקיי, ופה אני רוצה להיפטר הזה שהכנסתי, אז אני אלך להקשיב שוב. ואז אני פשוט אמחק את החלק של ואז נקשיב שוב. דברים, ויש לנו לקוחות שעובדים. שוב, אני מתנצל על התקיעות האלה, זה רק בגלל שאני גם מריץ הקלטה במקביל. אוקיי, אז אני אמשיך להקשיב. איתנו 5-6 שנים ברצף. יש אנשים שבאים והולכים לפי צורך, ויש אנשים שעושים חודש ואומרים הכל בסדר, אני בסדר, אני לא צריכה כלום. אז פה אתם רואים שאמרתי ואני פשוט יכול להגיד, ובום, אני לא רוצה את הדבר הזה, ואז אני אתחיל לנגן שוב, ואז אני כבר מזהה שיש שירית מפה, אז אני פשוט אמחק את זה. אז וגם הזה אני לא רוצה. זה לגמרי לפי הצורך שלכם ומה שאתם רוצים, ואנחנו כאן בשביל לתמוך. אם יש לכם שאלות, אם אתם רוצים לפנות לדבר על איך עושים ומה עושים, איך מתחילים בכלל, מה נכון לכם. אוקיי, אז שוב, עשיתי פה, עכשיו פה יש קטע שהוא לא הבין בכלל, אז הוא לא תמלל את זה. תרגישו חופשי לפנות, תכתבו לי, תכתבו לאנסטסיה, ואנחנו נשמח לקבוע שיחת היכרות, להבין מה בעצם אתם מחפשים, מה אתם צריכים, לבנות מין תוכנית לעתיד, מה עושים מתי ומה מתחילים, ואז אם מתאים לכם לעבוד איתנו ולנו מתאים לעבוד איתכם, אנחנו נורא נשמח.
אז אני מקווה שזה עוזר. ואם יש כל שאלה, תכתבו בקבוצה, ליאו אנסטסיה, תכתבו הודעה, תרגישו חופשי, או יכול להיות באינסטגרם, ביוטיוב, מה שמתאים לכם, אני שם. אז שיהיה לכם מדהים, תהיו בריאים, ואנחנו נתראה בקבוצה או בעבודה אישית. להתראות. אוקיי, אז כמו שאתם רואים, אני מחקתי דברים שלא רציתי, ואתם רואים שאני נתקע פה ממש. אני אמכח גם את זה. עכשיו, יש לי קובץ בעברית, שברגע שאני עושה לו אקספורט, לא יהיה בו את רוב המילים הפרזיטים, וגם עוד דברים שרציתי להוריד באמצע. אגב, זה חסך לי, זה היה 8 דקות, זה הוריד לי 1.5 דקות, משהו כזה. עכשיו אני הולך לעשות לזה אקספורט, ואני אעלה את זה ל-Riverside, ואני אראה לכם מה קורה שם. אז אני אלך לפה, אני אפעיל על זה סטודיו סאונד. אוקיי, אז הוא הכניס את הסטודיו סאונד, ועכשיו אני הולך ונעשה לזה publish, נעשה לזה resolution, אוקיי, ב-export, מה אפשר לעשות? מקסימום 4K, כן, quality of sound הכי טוב. אוקיי, הוא עושה גם normalize לווליום, חשוב. ואני הולך פשוט לשמור את הקובץ בדאונלודס, ואז אני אראה לכם אחרי שהוא יסיים את האקספורט מה אני עושה ב-Riverside. אוקיי, אז כמו שאתם רואים, הווידאו הסתיים, האקספורט פה, כן, ואני יכול ממש לפתוח אותו. אהלן, בוקר טוב, דברים ערב טוב, מה שלא יהיה. היום אני רוצה לספר על תוכנית העבודה האישית, אחד על אחד. יש אנשים שקוראים לזה ליווי, אני לא סובל את המילה, אבל זה באמת לא נכון. זה באמת אימון בריאותי לכל דבר, או מה שאנחנו קוראים לו בארצות הברית קואוצ'ינג. המאמנים זה אני ואנסטסיה, שאתם מכירים, ואם לא, כדאי שתכירו. ומה שאנחנו עושים כחלק מזה, דברים הבאים. אני עושה את זה כי מאז שהודעתי שאנחנו לא עושים יותר תוכנית אימון קבוצה. אז אני שונא את זה. למה? כי אני עשיתי שיפור קול, הוא הוריד את כל האקו, הוא הביא את הווליום לצורה נכונה, אבל עכשיו אני נשמע זבל, אז אני אמחק את הדבר הזה. אני אחזור חזרה לדסקריפט, ואני אבדוק שאני עדיין נשמע נורמלית פה. אז שיהיה לכם מעלי. אני אוריד את הסטודיו סאונד, ונראה איך אני נשמע אז. תהיו בריאים, ואנחנו נתראה בקבוצה או בעבודה אישית. להתראות. אז מה שעשיתי, אני הלכתי ושיניתי, הורדתי סטודיו סאונד, ואני עושה אקספורט מחדש, אבל בלי הדבר הזה, בלי הסטודיו סאונד. אוקיי, כמו שאתם רואים, הדבר הזה יסתיים שוב, ויאללה, אני רוצה לראות איך זה יצא. אהלן, בוקר טוב, צהריים טובים, ערב טוב, מה שלא יהיה. היום אני רוצה לספר על תוכנית העבודה האישית, אחד על אחד. יש אנשים שקוראים לזה ליווי, אני לא סובל את המילה הזאת כי זה באמת לא נכון. זה באמת אימון בריאותי לכל דבר, או מה שאנחנו קוראים לו בארצות הברית health coaching. אוקיי, אז לצורך העניין, למטרה שלי, לא אכפת לי שיש שם ברקע רעש או אקו. ואגב, אם מישהו יכול לעזור לי ולהגיד לי איך מורידים את זה, אני אשמח. אני חושב שהיה איזה פלאגין
על אודישן, אבל אני לא יודע איך להוריד את זה בווידאו שלם. מה שאני הולך לעשות עכשיו, אני הולך, רגע, אני אסגור את הדיסקריפט, לא צריך אותו יותר. עכשיו אנחנו נלך ונפתח את הכרום, נלך לריברסייד, רגע, ונעלה את הקובץ שיצא לנו. זה ייקח קצת זמן, וברגע שהוא יעלה אני אראה לכם מה אפשר לעשות הלאה. אוקיי, אז אתם רואים, הדבר הזה הסתיים פה, אז אני אכנס, ואתם כבר רואים שבטח זה כבר עשה איזה תמלול פה, אז נעשה לזה editing. נעשה לזה create new edit. ואתם רואים ממש שזה כבר עשה תמליל. ואם אני אבדוק את זה, זה ממש מילה במילה. אז בואו נשנה את זה, טיפה שזה ייראה כמו שאנחנו רואים. רוצים ערב טוב. אוקיי, בתוכנה הזאת זה לא עושה את הבעיה הזאת עם מה הסאונד. שלא יהיה. היום אני רוצה לספר על תוכנית העבודה האישית, אחד על אחד. יש אנשים שקוראים לזה ליווי. אז כמו שאתם רואים זה עובר מילה מילה, ועכשיו אני יכול ממש לעשות editing פה של הדבר הזה, כן? בוקר טוב, צהריים טובים, ערב טוב, מה שלא יהיה. אז נגיד אני רוצה להיפטר מהמה שלא יהיה הזה. אז אני פשוט אמחק את מה ושלא ושיהיה, וגם את הנקודה זה פאוזה אני אמחק. ובואו ננסה שוב. אוקיי. בוקר טוב, צהריים טובים, ערב טוב. היום אני רוצה לספר. כמו ששמתם לב, זה דילג על מה שלא יהיה. וזה ממש הכוח של השילוב המנצח הזה, כי עכשיו אין לי שום מילים פרזיטיים בכל הדבר הזה, וגם מחקתי חלק מהדברים שרציתי מבחינה של המילים שאני לא רוצה שיהיו שם וכבר שמעתי, ועכשיו אני יכול לעשות על תוכנית העבודה האישית, אחד על אחד. ממש עריכה של הוידאו הזה בעברית, להוריד מילים שאני לא רוצה, ואז אני אשמור את זה, ואני אעלה את התוצאה הסופית ללקוחות, וזהו בעצם. ואפשר לעשות פה דברים מעניינים. כן, הנה, אני יכול להוריד את כל הפאוזות. ויש פה Magic Audio, אז בואו נראה מה הוא יעשה, כי אני לא יודע. אוקיי, עכשיו הוא סיים, ואני רוצה לבדוק מה יצא מזה. יש אנשים שקוראים לזה ליווי, אני לא סובל את המילה הזאת כי זה באמת לא נכון. זה באמת אימון בריאותי לכל דבר. ויצא מדהים, למה? אם תשימו לב, הוא הוריד את כל הרעשי רקע. מה שאנחנו קוראים לו בארצות הברית health coaching. המאמנים זה אני. אין יותר עד הזה, אז ממש עשה טוב. עכשיו, כמו שאתם רואים, הוא יכול גם לעשות אחד על אחד, ואפשר לשחק עם זה, ריבוע לאינסטגרם, כן, כמו כל התוכנות האלה עושות, ליוטיוב, ואז בטח אפשר לעשות רפריימינג איפשהו. אבל שוב, המטרה שלי זה הדבר הזה, אני אשים את זה איפה שצריך. אגב, אפשר לעשות פה זו ברנדינג, אז אני יכול ממש לשים על זה לוגו. אם אני רוצה, אני יכול להחליף על איזה רקע אם אני רוצה, הכל עובד פה מצוין. וכן, יש פה גם layout, אני יכול לשחק עם זה כנראה, אם יש לי כמה דברים. כרגע זה לא משנה. אני יכול להוסיף טקסט, כן, אז אני ממש הולך עכשיו להפעיל captions על הדבר הזה. בואו נבחר סוג. כן, אז אני יכול ממש לבחור מה שאני רוצה פה. וגם מה שאני יכול לעשות אחרי זה, אז זה לחתוך את זה לכל מיני דברים מעניינים.
אז אם אני אעשה לזה captions, בואו נראה מה אני אוהב. מה הכי מתאים גם. אני חושב שאני אשתמש בזה, אני אשים את זה פה. אוקיי, שוב, אפשר לבחור פה אופציות, אפשר להחליף צבע, מה שאתם רוצים. ולמשל, אגב, הנה, פה זה לא נכון, כי הוא חושב, הוא רשם מעמדים במקום מאמנים, אז מה שאני יכול לעשות פה, אני עושה correct, כן, ואני מחליף את זה. אוקיי, המאמנים. correct, זהו. ואם אני אומר, כאילו בואו נדע. health coaching. המאמנים זה אני ואנסטסיה. אוקיי, יפה. עכשיו פה הוא בטח לא הבין מה אני אומר. מה שאנחנו קוראים לו בארצות הברית. אז בארצות הברית, את כל הדבר הזה אני הולך לשנות. בר צהובית הזה. אני אחליף את זה בארצות הברית. אוקיי, קורקט, ואז הוא משנה את הדבר הזה. זהו, נגיד אחרי שאני עושה לזה אקספורט. אני יכול לבחור פה איכות, אז זה היה במקור 4K, אני אעשה את זה. זה normalize ל-audio levels, remove רעשי רקע שוב, ויאללה, אני אעשה לזה export, ואני יכול ללכת לפה. פה הדבר הזה יכול לעשות לי magic clips, וזה חיתומיס, לא ניסיתי את זה בעברית מזמן, אז בואו שוב ננסה, נעשה לו magic clips. אוקיי, וגם יש פה סוג של עריכה, שהוא תכלס מכין לפודקאסט. אוקיי? אז הוא יכול ממש, יש לו פריסט לערוך פודקאסט בצורה כביכול מקצועית, בלי שעשיתי. ועכשיו, יש פה גם כמה קליפים שהוא עשה, ואני אראה לכם את זה אחרי זה. ברגע שזה יהיה מוכן. אוקיי, אז הוא סיים, ובואו נראה מה יצא. הוא יצר פה כמה דברים, בואו נראה. כל שאתם מתקדמים בתוכנית או במסע הזה, שזה נשמע מילה גדולה, הנתונים אישיים שלכם משתנים. אוקיי, אז זה היה חשוב, כן? כי בגדול הוא פגע, הוא מצא משהו שבול מתאים לי, כן? זה... לכן, שוב, הרבה אנשים יורדים במשקל ונתקעים, או מנסים לבנות יותר שריר ונתקעים, כי הם לא יודעים מה עושים הלאה, הם יודעים איך להתחיל, או הם מנחשים איך להתחיל, אבל ברגע שמגיעים למקום כלשהו, רוב האנשים מפסיקים. אוקיי, אז הוא יודע למצוא קטעים כאלה, וזה נגיד קטע של 2.5 דקות. בואו נראה, יש פה קטע קצר, בואו נראה מה הוא קלט מפה. בני כמה אתם, מה עשיתם עד עכשיו? איפה ההורמונים שלכם נמצאים? בני כמה אתם, האם אתם מתאמנים או לא, ואיך? מה שאנחנו יודעים לעשות, כל שאתם מתקדמים בתוכנית או במסע הזה, שזה נשמע מילה גדולה, הנתונים אישיים שלכם משתנים. ולכן, שוב, הרבה אנשים יורדים במשקל ונתקעים, או מנסים לבנות יותר שריר ונתקעים, כי הם לא יודעים מה עושים הלאה, הם יודעים... אוקיי, אז הבנתם את העניין. בעצם הדבר הזה עושה דבר מצוין, ובשילוב עם דסקריפט בהתחלה, זה מביא את זה לרמה חדשה לגמרי. זהו, אני מקווה שזה עזר למישהו, זה היה חצי שעה כזה של נזק, אבל אני אשמח לתגובות, ואני אשמח לדעת אם זה עזר. יאללה ביי.